אל תזלזלו, ואני אומר גם לגדעון ולנפתלי, אל תזלזלו באינטליגנציה של הציבור. לא מרכיבים ממשלה, גם לא עם 12 ו-13 מנדטים בסקרים. אנחנו יודעים שזה גם כנראה לא יסתיים במספרים האלה, אבל גם אם נפתלי וגדעון יקבלו כל אחד 13 מנדטים, שכחנו שאנחנו חיים בדמוקרטיה. אמנם הממשלה הפריטטית ההזויה הזאת שהייתה לנו עכשיו קצת בלבלה מושגים. יושב ראש מפלגה עם 13 מנדטים לא מרכיב ממשלה. זאת אומרת שהממשלה הבאה תהיה כנראה או בראשות הליכוד של נתניהו, או בראשות יאיר לפיד, שככל הנראה היא המפלגה השנייה בגודלה, שהיא נציגת גוש השמאל במדינת ישראל. ובסופו של דבר גם גדעון סער וגם נפתלי בנט יצטרכו לעמוד יום אחרי הבחירות ולשאול את עצמם האם אנחנו הולכים לגוש השמאל וממליכים את יאיר לפיד כראש ממשלה, או הולכים לגוש הימין, כן, ונותנים לליכוד ולנתניהו את ראשות הממשלה. לי אין דילמה בכלל, אני מצהיר כאן ועכשיו שבדילמה הזו אני חותר לממשלה יהודית, לאומית, ציונית וימנית, עם השותפים הטבעיים שלנו בגוש הימין, ממשלה שתקדם את הערכים.